לאורך כל ההיסטוריה, כשהיו רוצים לעשות קמח, היו לוקחים את כל גרעין החיטה שהיה מורכב מקליפה, נבט ותוכן, שקוראים לו גם אנדוספרם, והיו תוכנים את הגרעין הזה לקמח. זה מה שאנחנו קוראים קמח מלא. בשנת 1832, בעיר בודפסט, שהייתה אז באימפריה האוסטרו-הונגרית, המציאו פעם ראשונה בהיסטוריה מכונה שהצליחה באמצעות גלגלי שיניים קטנים עם ממתכת, מופעלת על ידי קיטור, לפרק את החיטה לשלושה חלקים. לקליפה, נבט ותוכן. שלוש פרקציות. ומאז, מהתוכן הזה, טוחנים לנו את הקמח הלבן. הקמח הלבן הזה שאנחנו אוכלים מורכב מעמילן וגלוטן. רובו הוא עמילן, שזה סוכר, ומקצתו גלוטן, שזה גלו, דבק.